בארץ את הכוכבים הכי גדולים בעולם, מדונה ומסי. הוא מחובר לתקשורת, לפוליטיקאים ולבעלי הון. אבל לדני בן-נעים, הבעלים והמנכ"ל של חברה מצליחה להפקת אירועים, יש גם צד פחות מוכר. תחקיר חדשות 13 חושף כי בן-נעים, הבוס הכריזמטי, הטריד במשך שנים ארוכות נשים צעירות שעבדו תחת מרותו. נגיעות, ליטופים, נשיקות והערות מיניות בוטות. הנה החלק הראשון בתחקיר של שחר פלד, מפיק העל, ההטרדות המיניות וההסכם הסודי. המנכ"ל הגיע מאחוריי והוא הדביק לי נשיקה ככה עסיסית על הפה. He had his hands on me. It was, up my shirt. It was just really intense. It went way beyond the hugs and the kisses. There was a lot more to make people feel uncomfortable. בחורה לא צריכה לשמוע מהמנכ"ל שלה שהיא מעמידה לו את הוא נשק אותה כאילו ממש שם במשרד והיא הייתה היסטרית. She was inappropriately touched. והבחורה היום אחרי זה כבר לא הגיעה. דני צחק שוואו, אם היה CCTV במשרד, הייתי בכלא. And no one cared. את התחקיר הזה יש אנשים שלא רוצים שתראו. איך המנכ"ל והבעלים של אחת מחברות ההפקה והאירועים המצליחות בישראל, איש שמחובר לבכירים בתקשורת, לפוליטיקאים ולבעלי הון, מקיים שגרה של יחסים מטרידים כלפי העובדות שלו על פני שנים, ופעל כדי שהעדויות שלהן לא יגיעו למסך. כשמתחיל התחקיר, אני מקבלת שיחת טלפון ממנו. הוא יודע שיש לי הרבה מה לספר. זה מבחיר אותי גם לשבת פה, כי כולם אוהבים אותו. יותר מ-20 נשים וגברים שעבדו שם בשני העשורים האחרונים העידו עדויות מפורטות על תרבות ארגונית של הטרדות מיניות שכללה נגיעות, ליטופים, נשיקות, הערות מיניות בוטות וחיבוקים מצד הבוס, בעיקר כלפי העובדות שלו. אני למדתי פשוט כשהוא בא לנשק, להזיז את הראש, שזה תצא נשיקה על הלחי ולא על הפה. אני זוכרת שלא הרגשתי בנוח. חשבתי ברגע הזה, בבקשה, אל תיגע בי, זה לא מתאים. 6 נשים עזרו אומץ לשבת מול המצלמה ולספר לנו את סיפורן. הן ביקשו לעשות זאת בעילום שם, בהצללה ובעיוות קול. הן עדיין חוששות מן האיש ומכוחו. לא היה בבוקר לפעמים לעשות את הביקור של הבוקר, חיבוקים ונשיקות. ראיתי הרבה פעמים נשים שמנסות להתחמק מהנשיקה הזאת, כמוני, או כאלה שלא הצליחו. It's the amount of time that the hugs last. It was just always very uncomfortable to be around. I asked my coworker, this seems very friendly. Is this, what is this? אני הבנתי וגם כולם שם מבינות שיש דברים על קונטקסט שגם, איך אומרים, out of the ordinary. קומטק היא חברה של איש אחד. לא היה לי ספק שמדונה תופיע כאן ותגיע לכאן ותתחל פה בישראל. תכירו את דני בן-נעים, מפיק אירועי הספורט והתרבות מהגדולים בישראל. שריקת הפתיחה נשרקה עם השידור ליורוספורט. האיש שהחל את דרכו כספק של שירותי הפקה לכנסים בחברה משפחתית קטנה, טיפס בהדרגה והפך אותה לאימפריה של הפקות נוצצות שמביאה לכאן את הכוכבים הגדולים בעולם. והערב אנחנו נזכה לראות את לאו מסי מול לואיס סוארז. ומדונה תנחת בארץ בשעות הקרובות. בן-נעים מתחכך עם שרים, מיליארדרים ומפורסמים, נמצא במקומות הנכונים ויודע לפתוח דלתות ולהשיג את מה שהוא רוצה. כולם אוהבים אותו, כולם מכירים אותו, מפורסמים, אנשים ידועים, הוא דמות נערצת כמעט. A lot of young girls, they want to be associated with powerful and famous people. Danny knows that. He has so many associations. They run a lot of events for the government and the connection with Sylvan Adams. בן-נעים מטפס לשיאים חדשים כשהוא חובר אל המיליארדר ואל הנדל"ן הקנדי סילבן אדמס. סילבן הוא איש מדהים, הוא ציוני שחולם, עם הרבה פשן. אדמס, רוכב אופניים מושבע, מחליט לעשות את מה שלא קרה כאן מעולם. ג'ירו די איטליה יצא לדרך היום בירושלים. להביא לישראל את
המרוץ היוקרתי ג'ירו דיטליה. ג'ירו דיטליה. ג'ירו דיטליה. ג'ירו מניה has taken over. המפיק שנבחר למשימה, דני בן נעים. בסוף הייתה השקעה כאן של 100 מיליון שקל יחד עם ממשלת ישראל, שהתגייסה ותרמה פה סכומים שלא היו בשום אירוע ספורט אחר. אחרי האופניים באה גם הדיבה מדונה להופעה חד פעמית באירוויזיון. כשמדונה חותמת על חוזה, היא רושמת מדונה או אסתר? בן נעים תופר את הקשרים, ואדמס מוציא מכיסו $1.5 מיליון ומעמיד לרשותה של הזמרת את מטוסו הפרטי, והיא נוחתת בישראל. ואז בן נעים רושם לעצמו עוד ניצחון כשהוא מביא את הכדורגלן לאו מסי למשחק הראווה ההיסטורי בין נבחרות אורוגוואי וארגנטינה. דני בן נעים שם, שעבד באמת ימים של לילות, רצה כל כך להביא את נבחרת ארגנטינה, אבל הנה עכשיו זה קורה. מפיק קהל דני בן נעים. התקשורת מהללת ובן נעים מוכתר למפיק הכריזמטי ששם את ישראל על המפה. אני לא מבינה איך הם עושים את זה, באמת, זה מטורף בעיניי. בכתבות וברעיונות מוצגת דמותו של אדם מקסים וחברותי. דני הוא בן אדם מאוד חם ומאוד מחבק ומאוד נדיב. He's very friendly. He's quite the flirtatious man. If you don't want to be touched by him, I wouldn't stand too close to him. החום הזה גרם לאורך השנים ללא מעט קביעות אצל נשים שלא שוכחות אותו עד היום. אין גבול בין הנחמדות הזאת לאובר נחמדות שכבר גולשת להתנהגויות שהן לא בסדר. He automatically goes in for the hug, for the kiss. Even when you're just standing next to him, he'll put his arm around you and not just around your shoulders, around your waist. הרבה פעמים מי שמטריד הוא גם אדם מאוד מאוד טוב. אז מה הביג דיל? איפה הבעיה? שזה מהמקום של יש לי כוח. ואני יכול לעשות את זה. כל בוקר אני צריכה לעבור איזשהו טקס בוקר כזה של חיבוק ונשיקה על ידי המנכ"ל, הביג בוס. זה לא משהו שמתאים למקום העבודה. בטח לא כשלצד החלש בסיטואציה אין אפשרות להתנגד. עיסוק נוסף של בן נעים, שגם בו הוא כוכב בינלאומי, הוא הפקת כנסים רפואיים בכל העולם. כל הכנסים, כמעט הכל בחול, אז מגייסים אנשים מדרום אפריקה, ארצות הברית, אנגליה. זה הרוב נשים, והרבה מהם עולות חדשות. צעירות, young 20s, שזה באמת העבודה הראשונה שלהם. הרוב ככה. And so you just don't know where the line really does get drawn. Is this type of friendliness just okay? Is this just acceptable? הוא נתן לי חיבוק ענק. הוא אמר, איזה מותק את, איזה מתוקה. ואז הוא לחץ על הלחיים שלי, ככה ממש חזק. ואז אני הייתי פשוט בשוק. בבקשה, אל תיגע בי, זה לא מתאים. מיד לאחר התקרית שהיא מתארת כאן, היא כותבת לחברה את הדברים האלה. בלונדון סביר להניח שבשלב הזה המנכ"ל כבר היה נתבע על הטרדה מינית. דווקא המבט החיצוני מראה לנו כחברה עד כמה אנחנו לוקחים התנהגויות מיניות ורואים בהם בעצם כהתנהגויות נורמטיביות. נסענו ליום כיף. אני ישבתי על הבר עם חברים, היה שם איזשהו בר, ואז המנכ"ל הגיע מאחוריי, והסתובבתי והוא הדביק לי נשיקה על הפה, ככה עסיסית. הייתי שהוא תפס את הפרצוף ונשק אותה על השפתיים, ואז הלך, ואז היא באה אליי אחרי זה בבכי. הייתי בהלם, קפאתי, לא הבנתי כאילו מאיפה זה בא. פשוט אמרתי לה, בואי איתי לידי ואני אראה לך כאילו איך נשרוד את זה. ג' בעצמה הרגישה את זה על גופה. הוא בא ושם את היד שלו על הגב שלי קצת נמוך מדי. וזה לא גרם לי להרגיש טוב, נתתי לו בוקס די חזק בבטן, אפילו אמרתי, אל תיגע בי. היו הרבה הערות מיניות שחצו גבולות מאוד ברורים. מה למשל? וואו, מה הייתי עושה לך? האיבר מין שלי עומד. דני צחק שוואו, אם היה CCTV במשרד, הייתי בכלא. או שאת לומדת לחיות עם זה ולקבל את זה, או שלא, שתחפשי לך מקום אחר. הסיפור של א' מלמד עד כמה דני בן נעים יכול להיות אובססיבי. It was in Lisbon. We stopped for lunch. I sort of was the last out with Dani,
and he sort of grabbed my arm and kissed me. It was a full-on kiss, tongue down my throat. It was out of the blue. That night, we got into cabs. He quickly jumped in the back seat with me, and again, a lot of kissing in the back seat and very heavy petting. His hands were up my shirt. Thankfully, I was in tight jeans, so he was less able to reach other areas, but it was just really intense. בחזרה בישראל, בן נעים לא מפסיק. He would call me up to his office, and once I was in his office, he would start kissing again and saying how much he enjoyed it and how wonderful, and he started calling me his movie star and all these things, and I really finally had the courage to say to him, look, this has to stop, and he did stop then. א' ממשיכה לעבוד בקומטק. Years later, he drove me home from a client dinner that I had been at, and he leaned over for a kiss again, and then the last time was Berlin. He leans in and he starts trying to kiss me, and at this point, I was a bit more vocal and saying, look, Donnie, no, I'm not comfortable, and he was very persistent, and I want nothing more than just this. I won't go further, it's just a kiss. את הדברים תיעדה א' לאורך שנים ביומן דיגיטלי שבו נהגה לתעד את חייה. הוא כולו עליי ואני לא יודעת מה לומר או לעשות, היא כותבת. ובמקרה אחר, אני מנסה להתחמק אבל הוא מתעקש. כבר נכנעתי לזה בעבר ואני נכנעת שוב, קהת חושים בשעת המעשה. החברה כאמור משפחתית, וההטרדות לא נעצרות רק אצל דני. היה לי עוד חוויה מאוד מאוד לא נעימה עם אח שלו. אח שלו הוא הסמנכ"ל כספים בחברה, שבאחת ההזדמנויות גם הדביק לי נשיקה משום מקום על הפה, לכמה שניות מאוד ארוכות שהרגישו כמו נצח. זה מאוד מאוד הכיס אותי, גרם לי להרגיש מאוד מאוד רע, אבל אז אמרתי, ברור שזה יקרה, כי אם המנכ"ל ככה, אז למה שזה לא ייתן גיבוי לאחרים להתנהג באותו אופן? דני סימן את הדרך, ואחרים, כך נראה, ניצלו זאת. She was touched in a sexual manner by one of our clients. מחר בהמשך התחקיר. הסכם השתיקה המשולש שסגר דני בן נעים ללקוח ותיק שלו, רופא בכיר שתקף מינית עובדת של החברה. הוא התחיל קצת למטה, התחתונים שלה, בפנים. מזעזע, שחר פלד, את עם התגובות. כן, אז תגובת דני בן נעים, התחקיר הציב בפניי מראה שמחייבת אותי לחשבון נפש עמוק. אני מבקש להתנצל בפני כל עובדת שנפגעה או שהרגישה לא מוגנת ולוקח על עצמי באופן אישי את האחריות לכך. כמנהל החברה אני מאמין שסוד כוחה טמון בכך שכל עובדת ועובד ירגישו במוגנים ומוערכים ויקבלו את הכבוד הראוי להם. העובדה שעקרונות אלה לא יושמו על ידי בחברה היא טעות והיא תתוקן. בימים הקרובים כל העובדים בחברה ובראשם אני יעברו סדנה בנושא מניעת הטרדות במקום העבודה. זו לשון התגובה של בן נעים. אנחנו הצענו לדני בן נעים להתראיין לתחקיר הזה והוא סירב, אבל כאמור הוא אומר בעקבות התחקיר הוא מתחייב לשנות את התנהגותו. אני משאירה לאנשים שהוא פגע בהם במשך שנים להחליט אם זו תגובה שמספקת אותן או לא. תמר, היום 3 שנים בדיוק לתחילתה של תנועת MeToo, ואנחנו רואים שגם בשנת 2020 יש עוד הרבה מה לעשות בנושא הטרדות המיניות בכלל ובפרט במקום העבודה. מחר אנחנו ממשיכים בחלקו השני של התחקיר. אנחנו מביאים את ההסכם הסודי שגם בו מעורב בן נעים. תודה רבה, שחר. תחקיר ההטרדות המיניות מצד מפיק העל דני בן נעים ששידרנו כאן אמש חשף איך במשך שנים נשים שעבדו תחתיו עברו מסכת של נגיעות, ליטופים, נשיקות ואמירות מיניות בוטות. הערב בחלק השני של התחקיר נחשף הסכם שתיקה שסידר בן נעים ללקוח ותיק שלו, רופא בכיר שפגע מינית בעובדת החברה ושילם לה מאות אלפי שקלים בתמורה להשתקת הפרשה. שחר פלד עם הכתבה. דני הוא בן אדם מאוד חם ומאוד מחבק, כולם אוהבים אותו, כולם מכירים אותו. דני בן נעים, המפיק שהביא את מדונה לארץ ואותה הוא נשק אותה כאילו ממש שם במשרד. הוא הדביק לי נשיקה ככה עסיסית על הפה. He had his hands on me. מפיק העל דני בן נעים. דני צחק שוואו, אם היה CCTV במשרד הייתי בכלא. His hands were up my shirt. נגיעות, ליטופים, נשיקות בפה, ידיים שנשלחות אל מתחת לבגדים, הצעות מיניות בוטות.
הוא בא ושם את היד שלו על הגב שלי קצת נמוך מדי. נתתי לו בוקס. It was a full-on kiss, tongue down my throat. זו הייתה השגרה שהנהיג המנכ"ל דני בן נעים בחברה שלו, קומטק. או שאת לומדת לחיות עם זה ולקבל את זה, או שלא, שתחפשי לך מקום אחר. אמש חשפנו כאן עדויות של נשים על הצד האפל של אחד המפיקים המצליחים בישראל. הן סיפרו איך במשך שנים בן נעים הטריד אותן מינית. בחורה לא צריכה לשמוע מהמנכ"ל שלה שהיא מעמידה לו And no one cared. הערב אנחנו חושפים את הסכם השתיקה המשולש שסגר בן נעים לרופא בכיר שנגדו נטען כי פגע מינית בעובדת של החברה. החולה סכרת האנטי-אינסולין הוא מופרש ביתר. זה קרה בדיוק לפני שנה. קומטק כבר שחקנית מרכזית בשוק הכנסים הרפואיים הבינלאומיים. בן נעים מארגן לבחירי הרופאים בישראל אירועים נוצצים ברחבי העולם. אחד הלקוחות האלה הוא פרופסור איתמר רז. איתמר רז, יושב ראש המועצה הלאומית לסוכרת. פרופסור רז הוא מהמומחים הגדולים בישראל ובעולם למחלת הסוכרת. שנים רבות עבד בבית החולים הדסה, והוא גם פרופסור בפקולטה לרפואה של האוניברסיטה העברית בירושלים. קרוב ל-70% ממטופלי הסוכרת יש להם שקיעה של שומן בכבד. ח' היא עובדת צעירה שרק החלה את עבודתה בחברה. She was very tall, very attractive. And instantly, I felt like she was targeted by Danny. He gave her tons of attention. בחברה מפנים אותה אל פרופסור רז. במסגרת תפקידה עליה לעמוד מולו בקשר צמוד ולהפיק בשבילו את הכנסים הרפואיים. There was one girl in particular who had an incident actually with a client. Not with the CEO, with one of their longest running clients. בסוף חודש אוקטובר 2019, ח' מגיעה לפגישת עבודה אצל פרופסור רז. זה קורה בקליניקה הפרטית שלו בתל אביב, אחרי שעות קבלת הקהל. ח' משתפת את פרופסור רז בבעיה רפואית, והוא בודק אותה. לחברותיה היא מספרת על מה שקרה שם. He took advantage of his position of being a doctor. She was touched in a sexual manner in a scenario where that is completely inappropriate. I heard her first accounts and how distressed she was. היא אמרה לי, הייתי עם הכוח הזה, שאלתי אותו שאלה לגבי משהו ספציפי, אז הוא אומר לה לבוא למיטה במשרד שלו, והוא התחיל to touch her on her breasts, on her underwear, בפנים, ובסוף היא היה כאילו, למה עשית את זה? הוא אומר, זה בסדר, רק רציתי להביא לך full physical check. אני חושבת שהיא רק כאילו stunned, like shocked. She was shaking, she was visibly upset. I knew that something really, really bad happened. And this was actual assault. It went beyond that. על מה שקרה בקליניקה, ח' מדווחת למנהלת הישירה שלה, רויטל שואן פינקס, שהיא גם הממונה על ההטרדות המיניות בחברה. בן נעים מעורב במקרה, הוא מציע לח' לפנות למשטרה. אחרי שהיא בוחרת שלא לעשות זאת, הוא מציע לממן לעורך דין לשם הגשת תביעה נגד פרופסור רז. בזמן הזה מתקיים בירור של הפרשה, ובמהלכו היחס כלפי ח' מתהפך. All of upper management started making her life at the office miserable. בן נעים ופרופסור רז לא מעוניינים שהפרשה תתפרסם. ואז מאחורי דלתות סגורות נרקם הסכם שתיקה. שותפים לו 3, המעסיק בן נעים, פרופסור רז והמתלוננת. ההסכם החשאי כולל תשלום של מאות אלפי שקלים דמי שתיקה לח'. המטרה של קומטק והרופא למנוע את פרסום הפרשה. ח' מקבלת פיצוי בלי שתיאלץ ללכת למשטרה או לבית משפט. ללגיטימציה היחידה הסבירה של ההסכמים האלה זה אם עושים שינוי עמוק בתוך התרבות הארגונית של החברה. במקרה שזה לא המצב, זה באמת, זה חמור, זה קשה, זה מסריח, ואז עוד כמובן יש בו צ'ק כדי לוודא שההשתקה היא מלאה, ברור שהיא נוגדת באופן מפורש את תכלית החוק. She ended up leaving the company. את המכתב הזה מפיצה לכל עובדי החברה הממונה על ההטרדות המיניות. בדיקותינו העלו כי הטענות של העובדת נמצאו לא מבוססות. And once she left the company released a statement saying that they looked into the situation and found that she was lying and nothing happened.
גם פרופסור רז מתנער מהעניין. לא היו דברים מעולם, ואני לא שילמתי גרוש. לא היה לי שום קשר עם הבחורה הזאת. מבחינתי פשוט לא היה כלום. אני פשוט לא זוכר. לא היה שם כלום. הייתי אמור לעבוד איתה באופן קבוע. ראיתי שהיא חסרת כישרון לחלוטין. לא עבדתי איתה. לא הייתה אפילו פגישה אחת איתה לבד. מאוחר יותר הוא מאמץ גרסה אחרת. עכשיו הוא טוען שחט כן הגיע למרפאה שלו לפגישת עבודה שהתגלגלה לבדיקה רפואית. אתמול הוא אף שלח תצהיר בשבועה של מנהלת המרפאה שלפיו עמדה בכניסה לחדר ולא ראתה או שמעה דבר חריג בבדיקה. פרופסור רז בעצמו סירב להתראיין, הוא שלח בדיקת פוליגרף וטוען שיצא בדובר אמת. רז, צריך להבין, הוא לקוח חשוב. גם לאחר הפרשה הזאת, קומטק המשיכה איתו את הקשר. אמרתי למנהלת שלי, למה הוא פה? אני מרגישה ממש לא טוב שהוא פה. והיא אמרה, זה בסדר, זה רק זמן קציר, והוא לא עובד איתך, הוא עובד עם מישהו אחרת. אין לי מילים, כאילו, הייתי בשוק על זה. I guess at the end of the day, his business was more important to them than our safety. מצב שבו בחברה יש אווירה עוינת כלפי נשים, אווירה של הטרדות ופגיעות מיניות, גם מצד המייסד והמנכ"ל של חברת האם, וגם מצד לקוחות. ועדיין הלקוח נמצא איתנו, המנכ"ל נמצא איתנו. זה מצב חמור ובעייתי. פרופסור רז ממשיך בחייו, ובן נעים ממשיך לתכנן את האירוע הענק הבא. הסיפור נקבר, ולרגע אפשר היה לחשוב שדבר לא קרה מעולם בקליניקה של מומחי הסוכרת. עד שבאו 6 נשים אמיצות, התייצבו מול המצלמה ושפכו אור על פרשת ההטרדות המיניות של בן נעים והסכם השתיקה האפל שנחתם במחשכים כדי להדוף תקיפה מינית. שחר פלד, איתנו עם התגובות על התחקיר הזה. כן, יש לנו רשימה ארוכה של תגובות. תגובת פרופסור איתמר רז. הטענות העולות בתחקיר שקריות, ההסכם המדובר שעליו חתמתי הוא ניסיון סחיטה מצד המתלוננת. רציתי להילחם על חפותי ועל שמי הטוב, אך נוכח בקשת אשתי ובעצת עורכי דיני, החלטתי לחתום על הסכם כדי למנוע פרסום שקרי ומכפיש מהסוג שאנו עדים לו היום. בהסכם המדובר לא שילמתי אגורה מכיסי למתלוננת. כל התשלומים אליה הגיעו מחברת קומטק ונגעו לתלונות נוספות שהיו לה כלפי מעסיקה דני בן נעים וכלפי חברת קומטק. תגובת עורכת דינה של המתלוננת נגד פרופסור רז. היא עברה חוויה אישית קשה וטראומטית שאין עליה עוררין. חברת קומטק לקחה אחריות על האופן שבו בררה את התלונה ופיצתה את מרשתי לשביעות רצונה. מתגובתו של המטריד עולה האשמת הקורבן והסרת האחריות מעצמו, שהינה מזעזעת, פסולה ומקוממת, ומרשתי שוקלת צעדיה נגד המטריד. תגובת רויטל שואן פינקס, הממונה על הטרדות מיניות בקומטק, אכן פנתה אליי עובדת וסיפרה כי חוותה התנהגות מטרידה בידי אדם חיצוני לחברה. הענקתי לה תמיכה מלאה והצעתי לה להפסיק לעבוד עם אותו אדם באופן מיידי. ותגובת דני בן נעים, התחקיר הציב בפניי מראה שמחייבת אותי לחשבון נפש עמוק. אני מבקש להתנצל בפני כל עובדת שנפגעה או שהרגישה לא מוגנת, ולוקח על עצמי באופן אישי את האחריות לכך. כמנהל החברה אני מאמין שסוד כוחה טמון בכך שכל עובדת ועובד ירגישו בה מוגנים. העובדה שהדבר לא יושם על ידי בחברה היא טעות והיא תתוקן. בקשר להסכם הסודי, מדובר בהטרדה שבוצעה על ידי, מדובר בהטרדה שבוצעה על ידי אדם חיצוני. העובדת זכתה לתמיכה ולגיבוי מלאים, ובכלל זה התאפשר לה לחדול מכל תקשורת עם אותו אדם. ניתנה לה התחייבות למימון הליכים משפטיים נגדו וגיבוי מלא בהגשת התלונה למשטרה. אודי ותמר, אני עובדת על התחקיר הזה כבר חודשים, ואם יש משהו שראוי שיאמר ולהדגיש, זה החשיבות העצומה של הנשים האלה, שבמשך שנים עבדו תחת דני בן נעים, ועזרו אומץ לחשוף את תיבת הפנדורה הזאת. מדובר בנשים שכמה מהן לא מכירות זו את זו, אין כאן קנוניה. אני פניתי אליהן בעצמן, ומצאתי נשים פגועות ומצולקות שחוות את הטראומה הזאת. עד היום הן מפחדות להיחשף, כמו שראינו, בגלל האיש והכוח הרב שיש לו. לא מובן מאליו לדבר, ורק בזכותן יכולנו לספר את הסיפור הזה. שחר, תודה רבה על התחקיר החשוב הזה. כן, חשוב מאוד, תודה.